שבוע הבא אני נוסעת עם בועז, עם שני, עם מיכל בראודה ועם אבן בשוויץ. מיכל בראודה, כן. אנחנו נוסעים למשלחת מיוחדת. לא מיכל בראודה, שאול בראודה. לא שאול בראודה, נכון. והמשלחת הזאת היא דרך פרויקט שקוראים לו Building Walls, Breaking Walls, שמגיעים ארבע צעירים מישראל, מפלסטין, צפון ודרום אירלנד ושוויץ, ובונים חומה מסורתית, וגם תוך כדי מדברים, מכירים, עושים כל מיני פעילויות. זהו, יהיה כיף, בערים של שוויץ. בלי משקפיים. לא. אתם בלי משקפיים. בלי משקפיים, אני לא יודע כמו... לא, תקשיב. אחרי שאני אחזור משוויץ, אני אוריד את המשקפיים, כי משוויץ ידוע ש... כי אני אהיה בלונדינית עם בדיוק קולות. שהאור מסביב לעיניים יותר טוב אחרי הערים. תורידי את המשקפיים. לא, לא. בקיצור, שבוע... אני נשמע כמו קלטת. תורידי את המשקפיים. אני נוסעת לשוויץ. אוקיי.